אוקיי, אנחנו הולכים לעשות את זה מהר. שיתוף של החיים. אני מוזיקאי מאז שאני זוכר את עצמי. קבלו תמונה עם אורגנית ומוצץ באותו הזמן. Yes, sir. זו האורגנית הראשונה שההורים קנו לי, ואני פשוט מת על הסאונד שלה. הם הכריחו אותי להתאמן, גם שלא רציתי, ואני מודה להם על זה. כשהייתי טינג'ר, היו לי מלא דיסקים של מוזיקה ישראלית. נורא אהבתי את האלבום הראשון של גידי גוב. איזה יופי. האלבומים הראשונים של אביב גפן, האלבום הכפול של רצח רבין, והרגשתי שזה רק עניין של זמן, עד שגם אני יום אחד אהיה רוקסטאר. אבל איכשהו יצא שדווקא כבוגר, פשוט לא הייתי המוזיקאי הזה שמופיע. לא יודע למה. החיים האלה. אז עכשיו אני אומר לעצמי, די! אני הולך לקבוע הופעה בברבי וחוזר להיות מוזיקאי. אני הולך לבצע שירים מכל האלבומים. חלק מהם אף פעם לא ניגנתי בלייב. אני לא מפחד יותר! ובעיבודים הכי סטייל שיש, 12 מוזיקאים על הבמה. הבאתי נגנים מהתזמורת הפילהרמונית. כלי מיתר, כלי נשיפה מעץ, כלי נשיפה ממתכת, בס, תופים, קלידים. זה הולכת להיות חגיגה מפוארת. אני הולך להיות רוקסטאר. תבואו. אמן!